פעם היה לי עתיד, והייתי סטודנט לפיזיקה, גבעת רם, סתם. אבל אז, בגיל 9 בגלים, איזה תרגיל ארור זה היה. הכל הלך בסדר, הכל היה בסדר, כמו אותך, חלק. ואז בשאלה 2, אז בטעות שמתי אל ברביעית בתוך הקוסינוס. על זה להעיף אותי? זה לא שחילקתי באפס, לא עברתי את מהירות האור, לא כלום, על זה! מי אתה? אני? אני בסיפור אחר.